הבן שלי היה ילד מוצלח בכל העניינים, גם בלימודים, הוא היה רגע לפני השלמת תואר רבנות, שזה מקביל לתואר ראשון, פלוס שהוא היה שוחט, סופר סתם, ומשגיח כשרות ברמה הכי גבוהה שיש. בענייני העולם הזה הוא היה ילד מאוד שמח, כמו שאתה רואים, אנחנו בחדר שלו, זה הגיטרה שלו. היה ילד מאוד שמח, איש חברה פעיל, עוצמתי מאוד, גם בגשמיות וגם ברוחניות. הפסדנו אבדה גדולה מאוד, גם במשפחה וגם לכל הכולל, האבדה היא עצומה. הקדוש ברוך הוא רצה אותו יותר אליו, ואני פונה עכשיו, זה הקדוש ברוך הוא ינחם אותנו וחזק אותנו. אני פונה לכיוון של מה שראינו ומה שהרבה עדי ראייה ראו על דבר נורא והיום, נורא והיום ברמה הכי קשה שיכולה להיות, הפקרות לשמה,